לפני 20 שנה רק 10 מתושבי הכפר הדרוזי בית ג'אן שבגליל למדו באוניברסיטה. היום 600 מתושבי הכפר הזה, גברים וגם נשים, לומדים באקדמיה, אבל התואר הזה לא לוקח אותם רחוק בחיים. יותר ממחצית מהאנשים וכשליש מהגברים האקדמיים בבית ג'אן לא מוצאים עבודה שמתאימה להשכלה שלהם. פרויקט חדש של קרן רוטשילד מנסה לתקן את חוסר האיזון הזה. אנחנו אומרים עכשיו שלום לרדה מנסור, מנהלת פרויקט משתלבים בפסגה מטעם ארגון שגרירי רוטשילד. שלום רדה. שלום. וגם נגיד שלום לראיה חסן, תושבת בית ג'אן שהשתתפה בפרויקט הזה. שלום ראיה. שלום. מה למדת? אני למדתי הנדסה ביו-רפואית. עכשיו שברת את כל הסטיגמה. בדרך כלל, אני אגיד לך מה, שנשים דרוזיות לומדות בדרך כלל משהו חברתי סוציאלי שמאפשר אחר כך אחיות וכולי וכולי. תקני אותי אם אני טועה. זה היה נכון לפני כמה שנים. בשנים האחרונות אנחנו רואים שינוי בכל המגמה הזאת. אנחנו יותר נחשפים ונפתחים למקצועות חדשים שקיימים באקדמיה. ויש הרבה צעירים שמתחילים לחפש יותר נושאים ומקצועות שהם יותר מעניינים אותם ושיכולים לפתוח להם הרבה דלתות בעתיד. אז קודם כל זה כבר שינוי חשוב מאוד מאוד ומרענן מאוד. עכשיו, מתי גמרת ללמוד? בקיץ האחרון. עכשיו, תספרי על חיבור לקרן רוטשילד? ואז אחרי שחזרתי, אני למדתי באוניברסיטת תל אביב, במרכז, ואחרי שחזרתי לצפון, התחלתי לחפש ולגשש אחרי מקומות עבודה שאני יכולה לעבוד בהם, ואז ראיתי שיש איזושהי בעיה, כי אין הרבה מקומות כאלה. ואז אני נתקלתי בפרסום של פרויקט משתלבים בפסגה של שגרירי רוטשילד בפייסבוק, התעניינתי ואמרתי שזה בדיוק מתאים לי, ונכנסתי לתהליך מיון שלהם. ואני עכשיו בשלב השני של הפרויקט. ואת כבר עובדת? כן, האמת שדי מההתחלה, כבר בשלב הראשון שנכנסנו לפרויקט, פנו אליי דרך הפרויקט במשרה שיכולה להתאים לי בחברת נס, ואני עובדת כבר חודשיים שם. Happy end. כמה מקרים כאלה יש? מעט מדי. לא שמעתי? מעט מדי. שמשתלבות, שגומרות. אגב, לא אמרתי, אבל נדמה לי שחלק גדול מאוד מהסטודנטים בבית ג'אן זה בנות. נכון, גם זה אחד הדברים שעלו במיפוי שעשינו לפני כשנתיים כשהתחלנו את הדרך. ראינו שבאמת רוב אלה שיוצאים ללמוד הם בנות, הן אקדמאיות, וכמו שאמרת, הן מוצאות את עצמן ללא תעסוקה שהולמת את כישוריהן. שזה נושא בפני עצמו. למה יותר בנות מבנים יוצאים לאקדמיה בקהילה הדרוזית, שזה מרתק בפני עצמו. אני חושב שזה גם קצת קשור לרצון להשתחרר, חופש האישה, אבל זה לא הנושא שלנו. מה גרם לכם לנסות לייצר עזרה לאקדמיים הדרוזים למצוא עבודה? מה החסמים? למה האקדמיים הדרוזים לא מוצאים עבודה? זהו, אז זה מה שבעצם התחלתי להגיד, שכל הסיפור של פרויקט משתלבים בפסגה התחיל לפני כשנתיים, כשהתחלנו להיכנס לכפר בית ג'אן ולבדוק שם מה הצרכים, מה בעצם חסר בכפר, וראינו שאחוז האקדמאים תמיד בעלייה, אבל האבטלה נשארת אבטלה. אקדמאים סיימים ללמוד ולא מוצאים תעסוקה שהולמת את כישוריהם. למה? והבנו שיש לזה סיבות רבות. זה יכול להיות, נתחיל מפערי תרבות שיש בין שני המגזרים. זה גם יכול להיות הסיבה של רוב החברות היום עובדים לפי מנגנון חבר מביא חבר. והחברה הדרוזית עוד לא עשתה את הצעד הראשון הזה ונכנסה אין מספיק דרוזים בנקודות מפתח האלה. אין את הראשון הזה, הפורץ דרך נקרא לו, שיביא את שאר הדרוזים שבאמת יוכלו להיכנס. זה המקום שלנו בפרויקט הזה. אז אתם קודם כל, שנספר מה זה הפרויקט, אתם מצמידים מנטורים לבוגרים, ואתם פשוט עוזרים להם בהשמה. הפרויקט זה פרויקט שמכשיר אקדמאים דרוזים לקראת התעסוקה. אנחנו מנסים דרך, הפרויקט מורכב משני שלבים עיקריים. השלב הראשון, שכמו שראיה ציינה מקודם, סיימה אותו, הוא סדנה בת 6 מפגשים, שהיא עסקה במתן כלים שראיה יכולה לספר עליהם, איך היא קיבלה אותם בתור משתתפת. וכיום, שבשלב הזה גם, למשך 6 המפגשים, כל אחד מהאקדמאים או האקדמאיות בתוך הפרויקט קיבלה מנטור אישי. הוא ליווה אותה, ליווה את הדילמות שלה, את הצרכים שלה. את חזרת לגור בבית ג'אן? כן. אולי זאת חלק מהבעיה, שהחברה הדרוזית היא מאוד ביתית ושמרנית. הרי בארץ עכשיו היו פה, ראיינתי ירושלמים,
ישר עוזבים, הולכים לתל אביב, מוצאים שם עבודה. הרי בית ג'אן רק לעלות את הסיבובים, למעלה זה שעה וחצי. אני לא חושבת שיש בעיה אצל התושבים הדרוזים, האקדמיים דרוזים שלמדו וכל כך השקיעו בלימודים שלהם לצאת, והם אפילו מוכנים לעשות את הנסיעה הארוכה הזאת לעיר, אבל במידה וימצאו מקום עבודה שהולם את הכישורים שלהם. אני אישית, אם אמצא עכשיו עבודה שהיא במרחק של שעה, שעה וחצי ממקום המגורים שלי, ואני אהיה בסדר עם העובדה הזאת, אז אני אעשה, אני אלך. אני לא חושבת שזה חסם בפני אנשים, כי הם פשוט לא מוצאים מקומות שהולמים את הכישורים שלהם. בגלל זה הם פונים לדברים אחרים שהם לאו דווקא קשורים לנושא ולמקצוע שהם למדו. ומרגישים התחלה של שיפור בתחום הזה עכשיו? האמת שכן, מתחילים לראות יותר חברות שמגיעות לצפון, שפותחות סניפים, מפעלים חדשים שקמים, גם רצון של המעסיקים בעצם גם לשלב את האוכלוסייה, והם רואים בעצם יתרון או איזושהי ערך מוסף שמקבלים אם מעסיקים אנשים מהחברה הזאת. אז עכשיו אני חוזר לשאלה, על איזה מספרים אנחנו מדברים עכשיו בפעילות שלכם, בקרן שגרירי רוטשילד? כמה אנשים נמצאים בקורס הזה של 6 מפגשים? אנחנו התחלנו עם 15 אקדמיים, שכמו שאמרתי, יש לנו מנטורים, אז 2 מהאקדמיים האלה כבר במפגש הראשון מצאו כיוון, אני אקרא לו, דרך אחד המנטורים. חכי שנייה, כי אני צריך להיפרד, תכף נמשיך לדבר על הרולר. התחלה טובה, רעיון מצוין, תודה רבה. עד כאן עושים סדר חדש להיום, תודה שהייתם איתנו, מחר תהיה כאן גל גבאי ואנחנו נתראה ביום שלישי. שומעים אותנו עדיין, תמשיכי. אבל יש כוונות התפתחות, כאילו, להגביר את הקצב? אני אומרת ששניים מצאו כיוון כבר במפגש הראשון, הם מצאו מסלול לימודים שמבטיח תעסוקה כבר בשנה ב'. עוד בחורה שמצאה עבודה, המשכנו עם 12. חבר מביא חבר, התפקיד שלך זה עכשיו להביא עוד דרוזים לנס. בכיף. זאת אומרת, עכשיו אתה לוביסטית של בית ג'אן בנס. בכיף, אנחנו פונים גם למעסיקים שגם ינסו לראות בפרויקט הזה מין איזושהי